לתוך ביתו, אינו צריך להדליק במקום שנתארח בו. אין לו בית להדליק עליו, צריך להדליק במקום שנתארח בו. משתתף עם העין בשמן. אם היה לו בית בפני עצמו, אף פי שמדליקים עליו בתוך ביתו, צריך להדליק בבית שהוא בו מפני העוברין. וכן, מה הדין של אורח בחנוכה? האם חייב להדליק בעצמו או לא? בגמרא מסופר על רבי זירא. גמרא אומרת הלכה, אח סיני חייב בנר חנוכה. מה זה אח סיני? זה אורח. חייב בנר חנוכה. ורבי זירא מספר. אומר, מרש, כאבינה ברב, אבא משתתפנה בפריטה. כשהייתי לומד תלמיד בישיבה בבית המדרש, התלמידים היו מתארחים אצל בעלי בתים, יושנים אצלהם. אז מה הייתי עושה, אומר רבי זירא? הייתי משתתף עם המארח שלי בפרוטות. הייתי נותן לו כמה פרוטות, הייתי אומר לו, אני שותף איתך בשמן. כשאתה מדליק, אז גם אני יוצא את החובה. השמן והפתילה הם שלי גם כן. שותפים אנחנו בזה, ואז כשאתה מדליק, אני גם כן יוצא את החובה. במילה, כשהוא היה יושב ולומד בבית המדרש, לא היה צריך אפילו לבוא, להפסיק באמצע הלימוד. אפילו שהוא לא נמצא בשעת הדלקת הנרות, כיוון שהוא שותף בנר ובשמן ובפתילה, אז הוא יוצא את החובה בהדלקה של המארח שלו, גם שהוא לא נמצא שם. צריך אבל להשתתף בפרוטות, כדי שיהיה לו חלק בזה. זה משום שהוא לא היה סמוך על שולחנו, אלא חלוק בעיסתו. רק נותן לו מקום ללון שם, ואם נותן לו לאכול, משלם על זה. אז לכן גם על השמן ועל הפתילה, חייב לשלם לו. אחר כך אומר רבי זירא, לנסיב נא, כשהתחתנתי, יותר אמרתי, אני לא צריך יותר. כמה דלקה עלה בגובתי? אמרנו, אשתי מדליקה בבית. אחרי החתונה, גם כן הולך לישיבה. לא כמו היום, הולכים, חוזרים בערב, אלא היו הולכים בזמנם כמה חודשים, עד פסח, עד יום כיפור, הולכים, לומדים ברצף, בלי הפסקה. מי שרוצה לגדול בתורה, לא יכול ללמוד עם הפסקות. לומד, מפסיק, לומד, מפסיק, לומד, מפסיק, תורתו נעשית קרעים, קרעים, לא יכול לזכות לה, לתורה. אלא בשביל לזכות לתורה, צריך ללמוד ברצף. אז ככה היו עושים, עושים את כל העולם הזה, האישה, את הילדים, האישה הייתה במסירות נפש מסכימה, הייתה שמחה. ברוך השם, יש לה שותפות, זוכה שיש לה חלק בתורה כזאת חשובה. אז היא הייתה עושה את זה בשמחה רבה, אומרת לו, לך ותלמד. והיה יושב ולומד בהתמדה ובשקידה. והיא הייתה מדליקת תנרות בבית, והוא היה נשאר בישיבה ולומד. אמר רבי זירא, אפילו שעכשיו אני גם כן ישן אצל המארח שלי, עדיין היה צריך מקום ללון, הוא נמצא שם בישיבה. אף על פי כן, אני כבר לא צריך להשתתף איתו בפרוטות, מה שהייתי עושה קודם. למה? קודם לא היה מי שמדליק עליי. עכשיו יש מי שמדליק עליי. אשתי מדליקה בביתי. אני יוצא בהדלקה שהיא מדליקה, אני יוצא בזה ידי חובה. לכן, אני לא צריך להשתתף עם המארח שלי. שהוא מדליק, ידליק לעצמו, אני יוצא בהדלקה בתוך ביתי. מזה אנחנו למדים שאפילו אדם לא נמצא בביתו, נמצא בעבודה, עד שעה מאוחרת, עם אשתו מדליקה בזמן, הוא חלק מהמצווה, יוצא ידי חובה במצווה הזאת. אדם שמתארח אצל אבי ואמו, הולך אליהם שבת למשל. נמצא איתם בשבת. אבא, אביו, מדליק. מדליק נרות חנוכה. לפני כניסת שבת, מדליק נרות חנוכה. הבן יוצא ידי חובה בדקה הזאת, או לא יוצא ידי חובה בדקה הזאת? הוא כבר נשוי הבן הזה. יש לו בית לעצמו. האם הוא יוצא בדקה של אביו או לא? לפי מה שאנחנו לומדים כאן, אורח, יוצא בדקה של המארח שלו, אם יש לו חלק בשמן ובנרות. אז אם זה היה אדם זר, שהיה מחייב אותו כל מה שאוכל ושותה, עושה איתו חשבון בסוף היום, אז גם על השמן והפתילה, אם הוא רוצה להיות שותף בזה, צריך לשלם לו על השמן והפתילה גם כן. אבל כשהלך אצל אביו, או אצל חמיו, וכי אביו וחמיו בסוף השבת מגישו לו חשבון, מה אכל ומה שתה? לא, אוכל ושותה, בשר ועפות, דגים, ברבורים, מוסלב ודגים, בלי סעודות כיד המלך, ולא עושים איתו שום חשבון. אז גם על השמן והפתילה, הם לא עושים איתו שום חשבון. אלא אביו ודאי מקנה לו באופן אוטומטי, מקנה לו חלק בשמן ובפתילה לבן שלו, או חמיב מקנה לחתנו חלק בשמן ובפתילה, ואז הוא יוצא ידי חובה בהדלקה שלהם, כיוון שהוא אורח שלהם. אתה שואל? ואם הוא נותן לו להדליק נר, נותנים לו להדליק נר? למה לא? יכול להדליק, מה הבעיה? אולי יכול להיות שותף בשמן? אם הוא לא אצל אבא, אם הוא אצל אדם זר, כן. הוא צריך להיות שותף בשמן. אם הוא צריך להגביע או משהו? לא, מספיק שמקנה לו באופן הזה. זה תקנת חכמים שמשתתף בפרוטות, זה כבר מספיק. זה חלק מהשותפות בשמן. מקנה לו לדעתו.
מקנה לו בדעתו. לא צריך מעשה קניין גמור כדי להקנות לו, מקנה לו בדעתו. למשל, אני אתן לך דוגמה, אתה שואל שאלה, אני חושב השאלה שלך היא כזאת, עושים איזה אירוע אצל חברים, למשל היום בערב, אתה הולך אצלהם, מדליקים שם נר חנוכה, וכיבדו אותך להדליק נר. אתה שואל אם יצאת ידי חובת ההדלקה בנר הזה שם. התשובה היא לא, לא יצאת ידי חובה בזה. למה? משום שאתה לא אורח שלהם לישון שם. אתה עושים עם חגיגה, אחרי החגיגה אתה הולך הביתה. כשאתה חוזר הביתה אתה חייב להדליק אצלך בבית. כי מצוות חנוכה זה נר איש וביתו. כל אחד צריך להדליק בביתו שלו. מתי אנחנו אומרים שהאורח יצא ידי חובה בהדלקת המארח שלו? כאשר הוא הולך ללון אצלו, הוא יושן אצלו, זה אח סיני, הוא לן אצלו. אם למשל החגיגה הזאת שאתה הולך אליה זה בפלורידה, אז אתה נוסע לפלורידה, אתה יושן שם אצל החברים. אז כשהם מדליקים, אתה אומר לו, היי חביבי, אתה מדליק נר, אני צריך להיות שותף שלך, קח דולר, חלק מהשמן, אני שותף איתך, השמן והפתילות. ואז בין אם אתה הדלקת נר, בין אם לא הדלקת, אתה יוצא ידי חובה. אבל אם הוא רק כיבד אותך, הוא לא קנה לך, אלא רק כיבד אותך, בוא, גם אתה תדליק נר של ההידור, ואתה מכוון רק להדליק נר אחד מן ההידור, אתה לא יוצא ידי חובה באופן הזה. אלא איך יוצאים ידי חובה? על ידי שאתה אומר לו, תקנה לי חלק בשמן ובפתילות, ואז כל ההדלקה, גם הנר הראשון, אתה שותף בו. לא רק בנר האחרון או הנר השלישי, אלא אתה שותף בכל הנרות. ואז יוצא, לא שהוא הדליק נר אחד ואתה הדלקת נר אחד, אלא יוצא שכולכם הדלקתם את כל החמישה נרות של היום בערב, את כל השישה נרות של היום בערב. אתה מבין? ככה אתה שותף בכל הנרות. ואז יוצא ששניכם יצאתם ידי חובה באופן הזה. אבל אם רק אומר, בוא חברי, בכבוד רוצה לכבד אותך, תדליק את נר העידו. טוב, עשה לך כבוד, עשה אותך שליח להדליק עבורו. אתה הדלקת את הנר בעבור בעל הבית. מה איתך? אתה עדיין לא יצאת ידי חובה בהדלקה הזאת. אז לכן, אם אתה לן אצלו, מה צריך לעשות? צריך לתת לו חוטות, תן לו דולר אחד, תגיד לו אני שותף. ואם אתה לא לן אצלו, אתה חוזר לביתך, כשאתה מגיע הביתה, אתה חוזר ומדליק את הנרות בבית עם ברכה. אתה מברך עם כל המשפחה, אישה והילדים, אתה מברך להדליק נר חנוכה, אתה מדליק את הנרות כדת וכדין, כמו שעשית בכל ערב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. תענה דבר.